יפה. אז צהריים טובים לכולם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. כן. אז אנחנו לומדים היום על מצוות צדקה. ויותר אנחנו מתמקמים בעניין של מעשר כספים. כל זה אחד התלמידים משור דלת, היי? מה? שהוא היי? שאל אותי מה הדין כשאדם נמצא בצבא ומקבל מזכורת צבאית שלא גדולה, היום ברוך השם, היא כבר לא קטנה גם כן. האם צריך להפחיש מעשר מהמזכורת הזאת? יש פה שאלות מאוד גדולות, האם אבא שיש לו ילדים צריך להפחיש מעשר כספים, והאם, איך סופרים את המעשר כספים, האם אנחנו על כל מה שאני מרוויח, האם יש דברים שאני יכול לנקות ממה שאני מרוויח, לנקות את ההוצאות או לנקות את ההוצאות הביתיות של הבית. כל אלה שאלות מאוד חשובות, מאוד מעשיות לכל אחד ואחד מאיתנו. אז קודם כל נדע שעניין מעשר כספים, עניין של צדקה, הוא מיסוד היהדות. וכבר האבות נתנו מעשר, אברהם אבינו וייתן לו מעשר מכל, נתן לעבר מעשר מכל, ויעקב אבינו אומר, וכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך, יעקב אבינו. זאת אומרת, אנחנו כבר רואים בארץ היהדות, ארץ עם עין, כן? במקור היהדות את עניין הזה של מעשר כספים, כן? עכשיו, כן, כתוב בהלכה, יש פסוקים מפורשים, בטח בדפים שנתתי לכם, פסוקים מפורשים בפרשת ראה, שמחייבים אותנו לתת צדקה. אז נתין הצדקה, לתת צדקה, זה מצוות עשה. ומי שלא נותן צדקה, עובר עליו. הרמב"ן מוסיף אפילו, מי שעולה במרשבתו, אין, שאולי נתין הצדקה מעני האדם עובר עליו. הגמרא אומרת שמי שמתעלם מן הצדקה הוא כאילו עובד עבודה זרה, נקרא בליעל, בליעל זה רשע. גם אנחנו רואים בגמרא שכופים על הצדקה, הבית דין מחייבים בכוח אנשים לתת צדקה. אם כן, יש בזה חיוב, חובה, אבל כל מי שנותן מקיים מצווה. מה זה חובה? מחייבים אותו מבחוץ. וזה ממצווה, יש לזה ערך, כי אדם יכול לתת צדקה מעצמו. אז מדוע זה ככה? אז מדוע זה ככה? כי באמת אנחנו לא בעלים על שום דבר. מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו זה פיקדון שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. מה שאני מקבל, דווקא בעברית, באנגלית, אתם למדתם אנגלית, כולכם צדיקים גדולים, איך אומרים משהו שייך למישהו? בילונג. בילונג זה אומר בעלות. אבל בעברית מה אנחנו אומרים? שייך. זה שייך לי. יש לי שייכות לזה. יש לי שייכות למחשב הזה. יש לי שייך, הוא שייך לי. אבל לא אומרים שלי, הוא לא שלי, הוא שייך לי. זה הבדל בקונספציה של מה זה בעלות, מה, בשביל מה אנחנו נמצאים בעולם. אנחנו גם יודעים שחסד הוא יסוד היסודות של היהדות, והתורה תחילתה גמילות חסדים, שנאמר, ויעש להם קוטנות אור. הקדוש ברוך הוא עשה בגדים לאדם הראשון, כשהוא מרגיש לא נעים שהיה בלי בגדים. וסופו גמילות חסדים, שנאמר, ויגבור אותו בגיא, שמשה הקדוש ברוך הוא טיפל בעצמו לגבור את משה רבינו, ללמדנו שהתורה היא חסד. ודבר שלישי, בלי צדקה אין קיום לחברה. אם יש רק עשירים שנהיו עשירים יותר, ועניים שנהיו עניים יותר, אז זה יוצר בחברה הבדלים שזועקים לשמיים,
ולבסוף יוצר מהפכות ובעיות מאוד מאוד גדולות. הרמב״ם אומר בצורה מפורשת שמצוות צדקה היא מצווה מן התורה, כמו שכאשר הוא כותב, מצוות עשה ליתן צדקה לעניים, כפי מה שראוי לעני, לפי צורך העני. אם הייתה יד הנותן מבקש משגת, ואני בא אצלך, הוא צריך משהו. אם אתה יכול לתת לו משהו, צריך לתת לו. שנאמר, פתוח, תפתח את ידך לו. כן. ואני ושאל די מחסורו, כתוב בתורה, אתה תיתן לו די מחסורו אשר יחסר לו, כל מה שחסר לו. אני לא יכול לתת כל מה שחסר לך. אז נותן לו כפי השגת ידו, נותן לפי היכולת שלו. וכמה זה היכולת? אם הוא עשיר עד חמישית מנכסיו, ואם הוא אדם בינוני, עשירית, פחות מכאן, נותן פחות מעשירית, אין רעה. מה הדין הזה? הדין הזה של מעשר, ודאי שצדקה זה מן התורה. האם המעשר, השיעור הזה שכתב פה הרמב״ם, הוא מן התורה? לכאורה ברמב״ם משמע שזה מן התורה. מצוות עשה ליתן צדקה, וכמה צריך לתת? הוא נתן את השיעורים האלו. אבל לא ככה דעתו של רבותינו בעלי התוספות, שלא לומדים דין מעשר כספים ממצוות צדקה. הם לומדים ממה שכתוב במעשר שני. במעשר שני כתוב את הדבר הבא. עשר תעשר. יש אחד ש... פה. כן. עשר תעשר, כתוב בפרשת ראה, עשר תעשר את כל צבועה זרחה יוצא השדה שנה שנה. הפסוק הזה מדבר במעשר שני. זה בשנה ראשונה ושנייה של השמיטה. זה השנה שלנו. אחרי שאדם נותן מעשר ראשון, עשירית ממה שצמח מהיבול שלו, צריך לתת ללוויים, צריך לקחת, כן, עשר תעשר, צריך לקחת עוד עשירית שבן אדם מביא לירושלים. מדובר פה על מעשר שני. כשאדם מביא מעשר, הוא מביא את זה לירושלים. אז, לא, זה טעות. עשר תעשר את כל תבואת זרעך, יוצא השדה שנה שנה, מדובר במעשר ראשון, שהבן צריך לתת ללוי. הלוי, הם היו עובדים בבית המקדש, לא היו יכולים כל כך לעבוד, צריך לתת להם דרך שיוכלו לחיות בכבוד. עכשיו, למה לא כתוב עשר תעשר את תבואת זרעך? למה אחת כתוב כל תבואת זרעך? כתוב בספרי ככה. ריבית, למה כתוב כל? לרבות אדם שהלווה כסף לגוי וקיבל ריבית. מהביבית הוא צריך לתת מעשר. פרקמטיה, וכל שאר הברכים, מניין תמוד אומר את כל. זה ברור שזו אסמכתה ולא דין תורה. למה? כי הפסוק מדבר לתת ללוויים, ולא צריכים לתת את זה ללוויים, ולכן זה אסמכתה. וככה כותבים רבותינו בעלי התוספות, אני הבאתי לכם את הגמרא הזאת במקורות, על איזה שהוא יהודי, שאבא שלו, כשהיה בחיים, השדה שלו הייתה עושה 1,000 טונות של תבואה, והיה נותן 100 טונות לעניים. וכשהלך למות אותו יהודי, הוא אמר לבן שלו, ברוך השם, יש לנו ברכה, אל תשכח לתת מעשר מדי שנה. וטוב, שנה, שנתיים ככה עשה. אחר כך זה הרבה כסף, 100 טון לתת לעניים. טוב, אז הוא נתן קצת פחות. נתן קצת פחות, השדה שלו הוציא פחות. עד שלבסוף, השדה שלו הוציא עשירית. באו חברים לבקר אותו בשמחה. מה, אתם שמחים מהעצב שלו? אתה הפסקת לתת צדקה, אתה נפקת את העני. היית צריך לתת עשירית, לא נתת עשירית, אתה מקבל עשירית.
אז אנחנו ודאי שזה אסמכתא, וככה כותב המהר"ם מרוטנבורג. המהר"ם מרוטנבורג זה אחד מגדולי הראשונים. הוא רבו של הראש. ויש שאלות ותשובות מהר"ם מרוטנבורג. הראש מצטט אותו על ימין ועל שמאל. ואין שום ספק שהמהר"ם מרוטנבורג זה אחד מהראשונים היסודיים. אז כותב בתשובה של אמר אמירוטנבורג, אדם שנוהג לתת מסר כספים, עכשיו הוא רוצה לקנות עם הכספים האלה, רוצה לקנות תפילין. תפילין, למה לא? אז האם זה מותר או אסור? אומר אמר אמירוטנבורג, אסור. כבר אתה נהגת לתת את המעשר לעניים, אז עכשיו אתה, במקום לתת עניים, אתה קונה לתפילין בשבילך. אתה גוזל את העניים, משאר הכסף שלך, תקנה תפילין. אז, אבל, והוא כותב, באף על פי שאינו מן התורה, כך כותב המהר"ם מרוטנבורג, הוא כותב שהמעשר זה לא מן התורה, אלא מנהג. חוקים אלן, דברים המותרים, וכם נועם בגן איסור, היא אתה רשאי להתירם בפניהן. נהגו, עם ישראל נהגו, כמו אבות הקדושים לתת מעשר, ככה נהגו. המנהג הזה יש לו תקיפות, אז אתה לא יכול לשנות. אבל סוף סוף מה הוא כותב? שזה מנהג, הוא לא כותב שזה מן התורה. אם כן, אנחנו רואים לסיכום שלוש דעות לגבי הבנה אם המעשר הוא חיוב תורה, חיוב דרבנן או מנהג. הרמב״ם סובר שזה חיוב תורה. כי הוא כותב שיש מצוות עשה לתת צדקה, ואז הוא כותב כמה צריך לתת. הוא אומר לנו, צריך לתת כפי צורך עניים, אתה לא יכול, תתת חמישית, עשירית, פחות מזה, אין רעה. אם כן, הוא רואה שהמעשר זה הדרך לקיים מצוות עשה של צדקה. אבל התוספות לא למד את זה מהפסוקים של חיוב צדקה שכתובים בפרשת ראה, אלא הוא למד, גם פרשת ראה, אבל מדיני המילה כל שכתובה במעשר, שזה אסמכתא, אם כן זה חיוב דרבנן. והמהר"ם מרוטנבורג כותב שזה מנהג. צריך להסביר את המחלוקת. אז המחלוקת, רבותיי, היא האם צדקה ומעשר כספים זה שני דינים, זה שני דברים שונים, או זה דבר אחד. לרמב״ם זה דבר אחד, אתה צריך מצוות צדקה, כמה צריך לתת לכל הפחות עשירית. לפי התוספות ולפי המהר"ם מרוטנבורג, לא, יש שתי מצוות שונות. יש אני שמגיע לפניך, אתה חייב לתת עוד צדקה כפי היכולת שלך. וזה דין, זה דין אחד, זה לא מגיע אליך אני, לא צריך לתת צדקה. צדקה, מגיע. אומר, אבל מעשה כספים המינג של אברהם ושל יעקב אבינו, כל מה שאתה מרוויח, אתה שם כסף עשירית בצד, לתת לצורכי רבים, לצדקה, לעניים, לישיבות, מה שאתה רוצה. זה שני דינים שונים. כי חלילה לחשוב שאמר רמי רוטנבורג סובר שמצוות צדוקה זה דרבנן או זה מינג. זה ברור שזאת היא מצווה מן התורה. אלא למה הוא כותב שזה מנהג? כי הדבר, הנתינה הזאת היא לא מצווה צדקה, היא מצווה אחרת. זה שני מצוות שונות. אני יותר מתחבר לרמב״ם, שזה הכל אותו דבר. אבל אנחנו צריכים להסביר את הראשונים האלה. אז הראשונים האלה זה כמו מלאכים. אז הם הבינו שזה שתי מצוות שונות. צדקה, מגיע אני לפניך, כי תראה ארון וכיסית, אז אדם, אין לו בגדים, תקנה לו בגדים, תדאג לו, אין לו מה לאכול, תיתן לו אוכל. אין, כוכב יעקב, כולם עשירים, מה, אין לו צריך לתת צדקה, זה לא נכון, כן? אבל אין, לא פושטים יד, לא דוחפים לדלת, אז אני לא צריך לתת צדקה. לא, יש מצווה דרבנן או מנהג שהתקבלו בכל ישראל, או, שצריך להפחיש ממה שאתה מרוויח, לתת לעניים את
תחפש את העני ותיתן לו. הבנתם את ככה? זה ההבנה של זה. עכשיו, צריך לדעת, הרבה פוסקים כתבו שזה מנהג. אין? לא קורא. אני לא חושב להלכה שזה נכון, אבל ככה כתבו הרבה פוסקים. ככה כתב הציצליאזר, הרב ולדנברג, ככה כתב גם הרב עובדיה יוסף, שמעיקר הדין, מעשר, זה מנהג. זה לא שחושבים שלא צריך לתת צדקה מן התורה, עוד פעם, אבל את העניין הזה, להפריש עשירית ממה שאתה מרוויח, זה מנהג. אין? עכשיו, מאיפה למדו את זה? יש פוסק אחד גדול מאוד, שנקרא בית חדש, מפריש של הטור, שאני הבאתי לכם, שכותב בהלכות מעשר, בסימן שין תרומות ומעשרות, בסימן שין למת א', יש שם דיון מאוד מאוד מעניין. האם מותר לעשות עם המעשר, אני, לתת את זה, נגיד, יש, אני בשנה שלישית ושישית, צריך לשים בצד מעשר אני, ממה שצומח. אז עכשיו, יש אדם, יש לו מעשר אני, אני יודע מה, כמה טונות של תבואה, וזה שווה כסף כמובן. עכשיו, בעיר, חייבו לכולם לתת כסף לפדיון שבויים. האם הוא יכול לקחת את המעשר עני הזה בשביל הפדיון שבויים? אומרים לו לנו שלא, אסור. ככה כתוב מלאך אסור. למה? כי הכסף הזה, המעשר עני היה בשביל עניים, לא בשביל פדיון שבויים, לא בשביל בניית בית הכנסת, לא בשביל בניית מקווה. אסור לך לגנוב את העניים. כותב על זה אבך. הדין הזה, שאין לשנות למצווה אחרת, זה דווקא במעשר אני. זאת אומרת, הדין תורה, שבשנה השלישית ושישית, צריך להפחיש מעשר מהתבועה. אבל המעשר שאנחנו נותנים בידי שנה, שהוא מנהג, שזה מנהג, את זה שמתי בצד, הרווחתי 10,000 שקל, שמתי בצד 1,000 שקל, התכוונתי לתת לעניים, ועכשיו יש מצווה אחרת מאוד חשובה, מקווה אין מקווה באיזשהו יישוב, מבקשים ממני, יכול לקרות את זה בשביל זה, אני שמתי את זה, ככה הוא כותב. אז הבינו מזה, שידעתו, הוא אחד מגדולי המפרשים של הטור, הבינו מזה הרבה, שדעת הבך שבאמת מעשר כספים זה מנהג. וכפי שכתב אמר רומי רוטנבורג, ככה מבינים. אבל אני לא מבין ככה את הדבר הזה. הוא בא להסביר לנו הבדל שיש בין מעשר עני למעשר כספים. לגבי מעשר עני זה כמו מנהג, ואני אסביר לכם את ההבדל. מעשר אני, כל אדם שצומח בשדה שלו תבואה, צריך בשנה שלישית ושישית לדעת מעשר אני. לא משנה אם הוא מיליונר או שהוא אני מרוד. אין? הוא צריך לתת מעשר אני. כמו שבן אדם חייב לתת תרומה, וצריך לתת מעשר ראשון לנביאים, וכל זמן שהוא לא יפריש, הדברים הם טבל ואסור לאכול אותם, כך מעשר אני. אבל מעשר כספים זה שונה. זה שונה. כי יש הבדל גדול אם בן אדם הוא עשיר או עני. מעשר כספים זה מצוות צדקה. מצוות צדקה אתה חייב אם יש לך. אם אין לך אתה לא חייב. אומר הרומה, לא הבאת את זה במקורות כי אפשר להביא את הכל. אומר הרומה שהפרנסת עצמו קודמת לפרנסת כל אדם. ולכן לפי דעתי זה הכוונה של הבך. זה לא כמו מעשר עני. שמעשר עני, אתה הפרשת לעניים, לא יכול לתת למשהו אחר. זה מיועד לעניים מתחילת הדברים. לעשות מזה מצווה אחרת שאתה מחויב אליה.
אבל מעשר כספים, שזה לא, זה מיועד לאיזשהו צורך של, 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 של עוני. אתה, זה יכול להיות ישיבה, זה יכול להיות מקווה, זה יכול להיות עני, זה יכול להיות פדיון שבויים. כל הדברים האלה זה בסדר גמור. כן? כן. עכשיו, לפי שיטת הרמב״ם, שאני חושב שזה שיטת השולחן ערוך, למה אני חושב שהשולחן ערוך פסק כמו הרמב״ם? כי השולחן ערוך כותב, יש מצווה לתת צדקה. ואחר כך הוא כותב בסימן אחר, כמה שיעורו. ואז הוא מביא את השיעורים השונים, 20%, כפי, כמו הרמב״ם, כפי צורך עניים, אם הוא לא יכול, עד 20%, 10%. יש אומרים לא נכון, גם הוא חושב שזה רק מיני. למה? כי הוא כתב שפחות מעשירית אין רעה. למה כותב אין רעה? צריך לכתוב אסור. אין רעה, זה לא יפה. מה זה לא יפה? אז לא קיימת את המצווה. אני אגיד לכם לא, כמה, למה הוא לא כתב ככה. באמת יש מצווה לתת מעשר שאתה יכול. מה נקרא יכול? מה נקרא יכול? זו שאלה מאוד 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 קשה. הבחור שהולך לצבא ומקבל 1,500 שקל, יכול לתת 150 או לא יכול לתת? תלוי, גר בבית, יכול, הוא צריך לשלם לעצמו המגורים, וצריך, הוא לא יכול. ויש בן אדם שהגור אצל ההורים שלו, מה שהוא לא יכול, מה, יש לו צרכים מאוד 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 גדולים, של החיים שלו, כתוב רמה, פרנסת עצמו, לפני כל אדם, כשיש לו חמשוש מהצבא, הוא מוכרח לעשות טיול, שעולה הרבה כסף, להיכנס במסעדה, הוא לא יכול בלי זה, אין? ויש בן אדם שאין לו בית וצריך לפרנס את עצמו, אבל ברוך השם, אין לו כל מיני צרכים. זה מאוד, מה נקרא יכולת, זה דבר שהיא תלויה ביראת שמיים של האדם. יש אנשים, אנחנו נראה את זה בהמשך, סובייקטיבית לא יכולים. ויש דברים שזה מאוד סובייקטיבי. כמה אני צריך לחיות? היה, אתם יודעים שיש אנשים שמרוויחים 20,000 שקל לחודש, ויש להם מינוס של 10,000 שקל ולא מצליחים לגמור את החודש. ואנשים שמרוויחים 8,000 שקל לחודש, אין להם מינוס, הבנק לא נותן את להם מינוס. והם לא מתים מרעב, אין? הם חיים אחרת, הם חיים אחרת, אין? זה חיים אחרת. חיים עם, לא קונים דברים יקרים, לא חממים את הבית, אם זה לא ממש ממש קר, ומשתמשים בחשמל בצורה, במסורה, וככה על זה הדרך. אז בן אדם אחד, כדי לחיות, המינימום שלו מסתדר עם 6,000 שקל, ובן אדם אחר צריך 14,000 שקל למינימום שלו. ולכן הדברים האלה, זה אובייקטיבי מאוד מאוד קשה לומר עליהם. כן. עכשיו, נביא עוד ראיה על הדין הזה שיש פה מקור, מקור מהגמרא. זה לא, אני לא חלילה בא לדחות דברי מרא מרוטנבורג. זה בלתי אפשרי. זה צריך להבין. דברים שכתבו הראשונים הם דברים שאתה לא יכול לקשות עליהם ולדחות את הדברים שלהם. זה אי אפשר לעשות את זה. זה ראשון. הוא היה קרוב לתלמוד הרבה יותר ממה שאנחנו קרובים. אבל אנחנו באים לומר שהרמב״ם שסובר שזה דאורייתא, יש לו סמך על זה. מגמרא. מאיזה גמרא? מתלמוד ירושלמי. יש משנה שאומרת דברים שאין להם שיעור, גמילות חסדים. אומרת הגמרא, ככה אומרת הגמרא. אין. שהשיעור, אין. השיעור הוא, אין שיעור למעלה, אבל יש שיעור למטה, זה בדף שנתתי לכם, זה לא התקתי את זה בדבר שלנו. אין, זה ה, אבל למטה יש, וזה עשירית, זה המינימום. אין?
עכשיו אבל הוא בא ואומר לנו דבר מאוד מאוד חשוב בדיני צדקה, בדיני מעשר כספים. אז קודם כל אנחנו מסכמים. לפי הרמב״ם לתת מעשר למי שיכול זה חובה מן התורה. לשיטת רבותינו בעלי התוצפות זה מצווה דרבנן. שינו זה לא משנה, תורה הייתה דרבנן אותו חיוב. ולרמר אמירות עמוק זה מינג, אבל הוא כתב, זה מינג שאסור להתיר אותם בפניהם, נכון? ככה הוא כתב. אבל צריך עם כל זה לדעת למעשה, איך אנחנו סופרים את המעשר הזה. אז בירושלמי כתוב שיש לך סכום של כסף, מזה אתה נותן 10%. אחר כך, אתה לא נותן מכל מה שיש לך עוד פעם 10%. נגיד, בשנת תש"פ, בן אדם היה לו 100,000 שקל, נשן 10,000 שקל למעשר. אז תש"פ א', הוא לא צריך לתת על 100,000 שקל האלה עוד פעם מעשר כספים. לא צריך, הוא כבר נתן פעם אחת. על מה הוא ייתן? אם הוא עבד, אם הוא השקיע את ה-90,000 שקל שנשארו לו, ועשו ריביות. מהריביות האלה הוא יצטרך לתת מהרווח 10%. ככה כתוב. ככה הוא אומר ללחמי שזה חומש. אז אומרת הגמרא, תיתן חומש ממה שיש לו, בתוך 5 שנים לא יישאר להם כלום. אלו בתחילה לקרן, מכאן ואילך לשכר. אז אנחנו ניתן דוגמאות. עכשיו אני רוצה להסביר לכם עוד משהו. מה הכוונה מהרווח? הרווח זה מה שהרווחת פחות ההוצאות שהוצאת לקבל את הרווח הזה. לדוגמה, אדם קנה סחורה ב-100,000 שקל. יכול להיות, 100,000 שקל קנה סחורה. הוא מוכר ב-200,000 שקל. לכאורה הוא הרוויח 100,000 שקל. אז אפשר להגיד, מה, הוא הרוויח 200,000 שקל, הוא צריך לתת 20,000 שקל צדקה, 10%, לא. הוא צריך, הוא הוציא 100,000, הרווח זה רק 100,000. לא, הרווח זה לא 100,000. היה לו משכורות, היה צריך לשלם לעובדים, זה עלה 40,000 שקל. יש ארנונה, שער הוצאות, חשמל, מים, 20,000 שקל. אז סך הכל, מה-200,000 שקל, צריך להוציא 100,000 שקל של ההוצאה הראשונה, 40,000 שקל שהוציא למשכורות, ו-20,000 שקל בשביל ההוצאות השונות. סך הכל, כדי להרוויח את ה-200,000 שקל, הוציא 160,000 שקל. כמה הרוויח? 40,000 שקל. הוא הרוויח יהודי הזה 200,000 שקל, מה שייתן. לא, הוא לא הרוויח 200,000 שקל. זה נראה ככה. באמת, הוא הרוויח רק 40,000 שקל. והמסר שלו צריך להיות 4,000 ולא 20,000. לפעמים אתם הולכים לאיזשהו מומחה או איזשהו מבקשים 1,000 שקל לשעה. וואי, כמה זה יקר. אז באמת על ה-1,000 שקל יש 200 שקל שהולכים איך קוראים לזה? 17.7%, הבאם, מאם. אז מה-1,000 שקל נשאר לו רק 8,000. מזה הוא יצטרך לשלם חצי למיסים. נשאר 4,000. והיה צריך לשלם שכר דירה, או לשרי משכנתה, או לשלם למזכירה. אז באמת, זה נראה שנתת 1,000 שקל, והוא בשביל שעה אחת שהיית אצלו, לקח 1,000 שקל. אבל באמת, אם נשאר לו 200 או 300 שקל ביד, זה המקסימום, זה המציאות, צריך לדעת את זה. לפעמים מתעצבנים, אבל זה ככה. אדם, ניתן דוגמה אחרת. אדם, זה קורה הרבה, שבן אדם, הוא רוצה לקנות דירה, אבל בינתיים אין לו הרבה כסף. אז הוא קונה את הדירה, הוא מזכיר את הדירה,
והוא בעצמו גר בקרוון. אז הוא מזכיר את הדירה ב-3,500 שקל. אז הוא צריך לתת על זה מעשר 350, לא. כי כדי שיוכל להזכיר את הדירה הזאת, היה צריך לזכור לעצמו דירה אחרת ששווה 1,500. אז כמה הוא מרוויח? 2,000 שקל. 2,000 שקל זה 200 שקל מעשר. כן. אדם שיקבל משכורת, כן? אם בן אדם מוכר את הבית שלו כדי לקנות בית חדש, האם הוא צריך לתת מעשר על הכסף שהוא מרוויח את זה? כן, כן, נכון. אז אדם זה שיהיה מאוד יפה. אדם מוכר בית במיליון שקל, בדרך כלל הוא קונה בית יותר יקר. אז אין לו רווח, כן? לא צריך לתת על זה שום מעשר מהמיליון שקל האלה. הוא לא מרוויח כלום, כי הוא מיד משקיע אותם, הוא צריך לגור באיזשהו מקום, כן? אז באמת אין, לא צריך. אבל אם הוא מכר דירה וקנה דירה באיזשהו עכשיו יישוב, הוא מכר דירה בירושלים והלך לגור, נגיד, במגרון, כן? אז נגיד, במקום שזה הדירות יותר זולות, אז באמת יש לו רווח, נכון? על הרווח צריך לתת את המעשר, נכון מאוד. אם מתי שהוא קנה את הבית, זה היה עולה מיליון שקל, הוא מכר את זה פחות. יפה, זה שאלות מורכבות שאתה שואל. צריך כל מקרה לשבת, אני לא מספיק גאון כדי לענות לך על המקום, על כל שאלה מורכבת כזו, כן? אבל כן, נכון מאוד, אם הדברים מורידים ערכו, הכל. עכשיו לגבי משכורות, אז בדרך כלל אין כל כך הרבה הוצאות לקבל את המשכורת. אבל יש, לדוגמה רב, הוא צריך להתלבש יפה, הוא לא יכול להסתובב עם ג'ינס, לא מתאים. אז הוא צריך לקנות לעצמו חליפה, חליפה מכובדת, אז זה עולה כסף, כי אחרת הוא לא יכול לעבוד. אם הוא דיין, אז הוא צריך גם כובע יפה ואיזשהו מעיל שהולך עד הרצפה, וצריך משהו מכובד, אז זה שווה כסף. אז כל ההוצאות שהוא צריך להוציא בשביל המשכורת שלו, לדוגמה, יש הולך לעבוד, צריך משכורת, צריך לעבוד, הוא צריך לקחת את הרכב שלו כדי להגיע לעבודה, או הוא צריך לשלם שמרטף, אישה עובדת, צריך שמישהו ישמור לילדים. אז היא מרוויחה 70 שקל לשעה, אבל היא צריכה לשלם לשמרטף 50 שקל לשעה. כמה הרוויחה? 20 שקל. 20 שקל כדאי להישאר בבית, לטפל בעצמו בילדים. אבל היא אוהבת לעבוד, ועם כל זה, זה עושה משהו. אז הרווח, זה צריך לנקות מזה את ההוצאות שבן אדם היה צריך להוציא לקבל את הרווח שלו. בסדר? עכשיו יש לנו שאלה מאוד מאוד חשובה, שבעזרת השם אתם תתחתנו ולכם הרבה ילדים. אין? וברור השם אתם תרוויחו יפה 15,000 שקל לחודש, עם האישה עוד 5,000, 20,000 שקל לחודש, וואי וואי וואי. יפה מאוד, ברוך השם, האם אתם חייבים לתת 2,000 שקל לחודש לצדקה? זאת שאלה מאוד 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 חשובה. אז יש בזה מחלוקות בין הפוסקים. עכשיו אני רוצה להביא לכם מה שכתוב בגמרא בכתובות בדף נון. כתוב בתנ"ך, אשרי שומרי משפט עושה צדקה בכל עת. שואלת הגמרא, מה זה עושה צדקה בכל עת? אתה כל הזמן נותן צדקה. אתה מכיר מישהו שנותן כל הזמן צדקה? זה אפשרי. וכי אפשר לעשות צדקה בכל עת? דרשו רבותינו שביבנה, ואומר לרבי אליעזר, זה הזן בניו ובנותיו כשם קטנים. כן, רבי שמואל בן נחמני אמר, זה המגדל יתום ויתומה בתור ביתו ומסיין. מחלוקת מאוד מעניינת. רבי אליעזר אומר, מה ההוצאות לילדים שלו?
זה צדקה. וואי, הוא מביא משפחה גדולה של 7 ילדים. כן, אם לא היה מביא 7 ילדים לעולם, הוא ואשתו מרוויחים 20,000 שקל, 10,000 וכל אחד ואחד, יכולים לתת בקלות 2,000 שקל לצדקה, נשאר להם כסף, לעשות נסיעות לאי קראיב, ללכת למסעדה פעם בשבוע, מסעדה עם 1,000 שקל למנה, זה יכול להיות. יש להם ברוך השם 7 ילדים. וואי וואי וואי, המשכנתה לדירה יקרה, כי צריך בדירה גדולה, וצריך לשלם אוכל, וצריך לשלם חיתולים, המחיר שלהם עלה עכשיו, הכל עלה, לשלם חיתולים, והילדים הגדולים צריך לשלם להם, לנוסף לבית ספר, אם הולכים לבית ספר דתי, צריך לתת תוספת בשביל הקודש של, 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 שלומדים שם. והילד הזה הוא צריך חוג, הוא ילד, איך קוראים לזה, מה? סופר אקטיבי, צריך לתת לו טיפול עם סוס, רכיבה על סוסים, וזה הקופה לא הסכימה לשלם. אני יודע, יש לי נכדים, אני יודע מה זה. אז רכיבה על סוסים וכל מיני דברים. מה נשאר בסוף החודש? כלום, כלום. אומרת הגמרא, הוא נתן את הכסף שלו, את 2,000 שקל של מעשה שהוא היה חייב לתת, השתמש בזה לילדים שלו, והוא פטור מלתת משהו אחר. זה רבי אליעזר. רבי שמואל אומר, המגדל יתום ויתומה, רק אם הוא משפחת אומנה, שלוקחת ילדים שאין להם הורים. לילדים שלך, זה לא צדקה מה שאתה נולדים שלך, מה שאתה נולדים שלך, זה הדבר הכי בסיסי והכי אנושי. עכשיו, בזה נחלקו הפוסקים. השך באמת אומר, זה צדקה, כמו שמפורש בגמרא. משה פיינשטיין אומר, זה לא צדקה. זה החיוב הכי בסיסי של אדם לטפל במשפחה שלו. אז יכול להיות שהוא עני, וזה לא יוכל לתת צדקה, זה יכול להיות. אבל אתה לא יכול להגיד שהכסף שאתה משלם לטיפול בילדים שלך זה צדקה. ומה הוא לומד מזה? מאיפה הוא למד את זה? הוא לומד שזה חיוב, כי בגמרא כתוב שזה צדקה. מעל גיל 6 זה צדקה, ככה כתוב בגמרא. אז איך הוא סותר את הגמרא? אז הוא אומר, זה היה בזמנם, אבל יש הלכה שאדם חייב להיתק לאשתו לא רק את המזונות שלה, גם של הכסף, שאם יגיע אני, יגיע אני, יהיה לה משהו לתת. זה לא נעים, מגיע מישהו אני ואתה לא יכול לתת כלום. אחר הוא פחר, יש אורח לתת לו אוכל. אז הבעל כלפי אשתו, חייב לתת לה תוספת בשביל האורחים שיכולים להגיע הביתה. אומר הרב משה פיינשטיין, אז קל וחומר שהוא צריך לדאוג שאשתו תקבל כסף שתוכל להזין את הילדים שלה. הילדים שלה זה לא פחות מאורחים. ולכן כל זמן שהילדים נמצאים בבית, עדיין זה לא נחשב צדקה, זה נחשב החיוב שלו הבסיסי. זה מחלוקת בין השטח לרב משה פיינשטיין. אני באמת סובר במקרה הזה שהשר צודק, שזה באמת נחשב צדקה, ואני אסביר לכם מה אני חושב. באמת כתוב בגמרא שזה צדקה, וזה נורא פלא. מה זה צדקה? מה שנותן לילדים שלי? זה ודאי חובה. והגמרא אומרת, הבאתי לכם בגמרות האלה, שמי שיש לו ילדים אפילו גדולים, ולא נותן להם, אז הוא אומר את הגמרא, הוא רשע, ואם הוא עמיד, לוקחים לו כסף בכוח. איך לוקחים לו כסף בכוח, אם זה צדקה? אז הסיבה הוא היא ככה, שבאמת לדאוג למשפחה שלך, זה דבר הכי יסודי, לא צריך פסוק על זה. כל אדם בעולם, אפילו אם לא יהודי, מטפל במשפחה, באשתו, בילדים שלו, ולא רק עד גיל 6, גם 7 וגם 8 וגם 10 וגם 15 וגם 18 ולפעמים גם 20, עד שיש להם אפשרות להסתדר בחיים.
אבל מה זה שהגמר אומר שזה צדקה? זה אומר שאתה יכול לקחת את זה מכסף מעשר. אני מחשיב את זה כצדקה. כי צריך לעודד אנשים שיהיה להם ילדים. ובאמת, מי שמביא הרבה אנשים, למה לא מביאים הרבה ילדים לעולם? זה קשה כלכלית. אז אתה רוצה להגיד, אז זה נכון שזה קשה כלכלית. ולכן, ודאי, אף על פי שזה החובה שלך בריע שיש לך ילדים, אתה יכול לקחת את זה בכסף מעשר שלך. ולכן, אדם שיש לו הרבה ילדים, באמת הוא לא צריך לתת מעשר כספים, כי הוא נותן כל כך הרבה כבר לילדים שלו. עם כל זה, אי אפשר שלא לתת משהו לאנשים אחרים. אז אולי במקום 10%, 5%, 3%, אבל זה מאוד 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 חשוב, כי הנשמה של דברי הרב משה פיינשטיין, אף על פי שהלכתית אפשר להתווכח אליו, אבל זה נשמה כל כך יפה. מה, זה לא צדקה מה שנותן לחינוך הילדים שלך. זה החובה שלך הבסיסית. אתה צריך לתת צדקה לאנשים אחרים. זה ככה. ולכן צריך לתת צדקה, אבל לא צריך לתת בסכומים כאלה גדולים, כן? אי אפשר לעשות שלום ביניהם, נכון, זה בהחלט נכון. האמת היא שהרב משה פיינשטיין כותב את זה. הוא כותב שעדיין יש אנשים שברוך השם, הם מרוויחים יפה מאוד. אז הוא טוען, ואני חושב שהוא צודק, שהם חייבים לתת מעשר כספים. אז אף על פי שהלכתית, אתה אומר שמה שהוא נתן לגידול הילדים שלו, הוא נתן כבר יותר מ10%, נתן 80%, אבל עם כל זה, מן הראוי שמי שיש לו, להבין שמה שנתת לילדים שלי זה חובתי האנושית הבסיסית, ושאם יש. אני מסכים איתך, והוא אומר את זה הרב משה פיינשטיין בעצמו. תראו, התז גם הרגיש כמו הרב משה פיינשטיין. התז כותב, וכי צד כדעתו שהוציא האדם מעשר שלו לזון בנו הקטנים, זה להשתמש במעשר בשביל הבנים שלו, זה ברור שזה חובה. ככה הרגיש, זה ממש מאוד מאוד קרוב לדברי הרב משה פיינשטיין. כן, הוא כתור ממעשרות, כי הוא נתן יותר מ-20% שחייבים לתת, כן? הוא פתור ממעשרות, ולכן בא הרב משה פיינשטיין ואומר, וואי, סך הכל המשפחה שלו זה הוא עצמו. זה הוא עצמו. אנחנו רואים את זה ברשי, בפרשת ראה אני חושב. רשי אומר שאתה צריך לך, אשתך, לבנך ולביתך, ואחר כך אומר, הלוי והגר והיתום והאלמנה. אומר, אבא שלך ואבא של, כנגד אבא של אחרים. אני מסכים איתך, ומי שיש לו את היכולת, חייב לתת את הצדקה לעניים, כמו הרב משה פיינשטיין. אני חושב, זה לא אומר שאחד צודק ואחד טועה. כל אחד זה ככה, אתה יודע, לפעמים אנחנו רוצים להגיד, הלכה כזה, הלכה כזה. כל אחד מגלה פן מאוד מאוד נכון של, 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 של המציאות. אז במשפחות רגילות שלא מרוויחים 100,000 שקל, אז באמת צריך להבין שאתה לא יכול, הוא ייתן. אני זוכר שהייתי מנהל בית ספר בחוץ לארץ, שהם ביקשו הנחה. אז היה צריך לתת את ההכנסות, ההוצאות שלהם בגדול. אז היה כתוב בהוצאות כסף לצדקה. אז אם זה לצדקה, ואחר כך אתה מבקש לא לשלם לבית ספר. זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. תדאג לילדים שלך לשלם, זה חובה לתת לשלם את הבית ספר. לא יכול. אבל אי אפשר לתת צדקה לפני שאתה מטפל בילדים שלך. ולכן צריך להלכן. אז אני רוצה, מה שכותב הרב משה פיינשטיין, ברוב בני אדם בזמן הזה, מבחינת מנתנו שדרים כולם יחד, חייב אדם במזונות בניו ובנותיו, אף הגדולים,
מצד חיוב מזונות סלע. אני מסכים עם הדין שהוא חייב, אני לא חושב שזה בגלל שהחיוב לאשתו, כמו שהוא אומר. ואם הוא גרוש, והוא לא צריך לאשתו שום דבר, הוא גם חייב לדאוג לילדים שלו. אלא זה החיוב הבסיסי והיסודי, ומה שאמרו שזה צדקה, זה היה רק להגיד לנו שהוא יכול לקחת, להשתמש בכסף מעשר בשביל זה. זה מה שנראה לי. אבל לדין אני מסכים איתו כשיש יכולת. כן? זה ודאי שזה אדם יכול לקחת את זה מכסף מעשר. זה ברור, כן? גיל 18 שיסתדר, שילך לעבוד בשבת חופשית וישלם בעצמו את הישיבה, אין? אז אתה בא, אתה רוצה לעודד אותו שהוא יוכל ללמוד בשקט וכו', זה ודאי צדקה, אין? זה ילדים גדולים שכבר יכולים להסתדר בחיים, זה מה שנותנים כדי שיוכלו ללמוד תורה, אין לך, זה ודאי צדקה, כן, לכל השיטות, אין. כן. אז הרב עובדיה יוסף, הוא הולך לכולה בצד שני. אף על פי שגם הוא למעשה כותב בסוף, זה, אני אומר את זה, הוא בא ואומר לנו דבר מעניין. הוא אומר לנו, תדעו לכם, לא רק שמותר לנקות את הכסף שבן אדם הוציא לקבל את הרווח שלו, כמו שהסברנו לפני כן. הוא יכול קודם כל מרוויח, נגיד 15,000 שקל. כמה הוא צריך לדאוג למשפחה שלו? צריך נגיד 17,000 שקל, 15,000 שקל. באמת זה מה שקורה, זה צריך יותר ממה שאדם מרוויח. אבל נגיד שהוא מרוויח, הוא צריך 13,000 שקל, נשאר לו 2,000, וצריך לתת רק 200 שקל צדקה. הוא למד את זה מתשובה של אבקד רוחל, שהבאתי לכם בדפים. אז ברכת החידה, הוא לא מסכים בהבנה של אבקד רוחל. אני מבין גם כן שאבקד רוחל, מה הוא אומר? הוא אומר, כשאדם היה לו קרן, והקרן הזה הוא נתן 10%. אחר כך הוא עבד עם הכסף הזה לעשות עוד כסף. אז כותב האבקד רוחל שיכול לנקות מה שהרוויח, מה שהוציא למשפחה שלו. אני אומר, זה דווקא בעניין הזה, שהוא כבר נתן כסף מהקרן שלו. אבל מה קורה היום? רוב האנשים לא עושים את הכסף מהקרן שהיה להם. מייצרים כסף חדש, כמו שאדם עצמאי מקבל כסף, או אדם שעובד אצל מישהו מקבל משכורת. אם כן, המשכורת זה קרן חדשה. ועל זה צריך לתת 10%, אם זה ביכולת של האדם, ואם אין לו הרבה ילדים לטפל בהם. אז אומר השולחן ערוך, לגבי הטיפול במשפחה, שאנחנו אומרים שאם אין לו כסף, זה צדקה מה שנותן לילדים שלו, ולא יכולים לקוף אותו. במה דברים אמורים? בשאינו עמוד, הוא לא עשיר. אבל אם היה עמוד שיש לו ממון, הראו ליתן צדקה המספקת להם, מוצאים ממנו בעל כוחו משום צדקה, וזנים אותם עד שיגדלו. זאת אומרת, למעשה, זה חובה שהיא חובה גמורה לטפל בילדים שלך, אלא שום צדקה, אפשר להשתמש במעשה. אבקד רוחל הסברתי לכם, ועכשיו נגיד את המסקנות שלנו, הלכה למעשה מכל מה שלמדנו. מעשר זה חיוב, לפי דעתי זה חיוב תורה כמו שיטת הרמב״ם, אבל לא משנה, ברבנן או זה מנהג ישראל שהתקבל. אפשר לנקות מס הכנסה והוצאות להגיע להכנסה. אין לנקות הוצאות הבית. אני לא חושב כמו הקולה של הרב עובדיה. אבל מותר להשתמש במעשר לגידול הילדים.
ובסוף זה יוצא אותו דבר. יש לתת מעשר מהמלגה או מהמשכורת הצבאית, אם יש יכולת. אם יש יכולת, צריך לתת. עדיין אין ילדים. אז עדיין. ואם זה אנשים שעדיין גרים בבית, ולא משלמים להורים בגלל שאוכלים בבית, הם לא משלמים להורים שאתם נשארים בבית. יכולים להגיד לכם, אני עד גיל 18 דאגתי לך, עכשיו אתה ממשיך לגור בבית, אז לא לגור בבית, תשתתף, בוצאת החשמל, בוצאת המים, בארוחה שאתה אוכל, לא עושים את זה, נכון? היום לא עושים את זה. כן, פעם היו עושים ככה, כן? ולכן, הבן אדם אין לו כל הוצאות כאלה גדולות. יש אנשים שאין להם משפחה, אין? אז הם צריכים לדאוג לעצמם, לכל הדברים. אז זה שונה. זה שונה. לכן זה תלוי לפי המציאות. אני פטור מלתת מעשר מהמיליאר ומהמשכורת הצבאית, אם אני שאין לו, אין לו כלום, אין לו הורים, איפה הוא צריך לדאוג למגורים, לדאוג לאוכל, ולדאוג לקנות לעצמו תפילין, ולדאוג לעצמו תלית, ולדאוג לכל הדברים הבסיסיים שבן אדם צריך, יכול להיות שהוא לא יכול, אז הוא ייתן פחות, 5%, 3%, כן. ובמקרה שהוא עדיין גר אצל ההורים, כדי לשים כסף בצד, לחתונה, לבית? כן, אז זו שאלה מאוד יפה. ולכן אנחנו ראינו, פחות מכן, הרי זו אין רעה. ואני רוצה באמת, בגלל השאלה שלך, להסביר משהו מאוד חשוב. מה שהגמרא אומרת, עשר כדי שתתעשר. תתן מעשר, תהיה עשיר. לא הגיוני, נתתי מעשר, איך אני אהיה עשיר? אז אפשר להגיד שזה סגולה. קדוש ברוך הוא מברך אותך, אתה נותן צדקה, השם דואג לך. וזה באמת ככה, השם דואג. אבל יש גם הסבר בעולם הפשט. בעולם הפשט, בלי סגולות. למה? כי כמו שהסברנו לפני כן, מה עושים עם הכסף? זו שאלה מאוד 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 יסודית. שני בחורים יכולים לקבל אותה כסף כיס מההורים, אחד שם בצד בשביל החתונה, ואחד מוציא לקוקה קולה ולעוגות, ולא נשאר לו אחרי חצי החודש, כל הכסף שהיה לו כבר הלך. אז כשאדם מבין שצריך לתת כסף לצדקה, אז הוא מתחיל להבין את הערך של הכסף, בשביל מה אני חי, אין? ואז מבזבזים פחות. אז מבזבזים פחות, אז הבן אדם נהיה עשיר, אין? כי בן אדם מאבד את הכסף שלו בשטויות, אבל רגע, מבזבז את הכסף שלו בשטויות, אין לו, אין לו, אז באמת אני. אבל אם הוא נותן צדקה, תכף זה מאוד חשוב, בזמן שאתם, אין לכם משפחה וילדים, להתרגל לתת את המעשר. וכשיהיה לכם ילדים, בעזרת השם יתברך, אין? ואתם, וסבא או סבתא או אתם, תיתנו לילדים שלכם כסף, נגיד, דמי חנוכה. גם את קיבלת 10 שקל דמי חנוכה, תיקח שקל אחד, תשים בקופה של צדקה. לחנך מהגיל הרך ביותר למצווה הגדולה והקדושה הזאת. ואז זה נכנס בתוך חלק מאוד מהותי של החיים. ואז בן אדם ממשיך לתת צדקה, גם כשזה מתחיל להיות קשה. כשזה מתחיל להיות בלתי אפשרי, באמת פתור. בילדים, כמו שהסברנו, אני חושב שלתת צדקה 10% ואחר כך להסתמצם עם הילדים ולא לתת להם מה שצריך, זה לא נכון. כן? זה לא נכון. אבל אם לא צריכים, אבל צריך תמיד, תמיד, אם לא נותנים 10%, תמיד לתת כל חודש, להתרגל, לתת כל חודש למי שיותר מסכן ממני, כן? אז ככה יש תמיד, למי שיותר מסכן מאיתנו. המצווה צדקה היא גדולה מאוד וחשובה מאוד, והיא באמת המצווה שעם ישראל ניכר בה. הייתה ניכר בה. תלכו לבית חולים, שערי צדק, הדסה, תראו בכל מקום, זה נתן, וזה נתן, וזה נתן, וזה נתן, וזה נתן. ישיבת היכל אליהו. מה, איך יש לנו את הכסף הזה לבנות כל זה? הם מיליונים. הכל זה יהודים שנתנו. יש מבנה שנקרא שידלובסקי, עליה השלום, היא נתנה את הכסף לזה. יש פה שטיין, שם למטה, פרופסור שטיין, הם נתנו.
זכורים גדולים. עם ישראל זה עם של, עם של קדושים, צריך לדעת. זה המהות של עם ישראל, זה החסד. אז גם כשפטורים, עושים קצת מאמץ, כן? אלו יש אמרו שזה בכלל מידת חסידות, זה מינג. מינג, איפה נולד המינג? המינג נולד מאברהם אבינו, מיעקב אבינו, ואנחנו נלך בדרך שלהם, וכל אחד מאיתנו, לפי היכולות שלנו, ניתן תמיד צדקה, כדי שאנשים שיותר עניים מאיתנו, אנחנו צריכים לראות את עצמנו עשירים, ולראות שיש לנו את היכולת לתת, לתת בעין יפה, ושנתברך, מהשם יתברך, וזה מנסים את הקדוש ברוך הוא כאילו, ואנחנו יודעים שאין אדם נהיה עני מהצדקה. יופי, תודה רבה לכם.